שלום, אנחנו שוב נפגשים, אני צביקה שטרקמן, קורס מערכות מחשב ואסמבלי, ושוב תודה ענקית למרי גבע, המורה, על העזרה הרבה שלה בהכנת המצגות בשיעור הזה ובבדיקת התכנים, ובכלל על כל העזרה שלה בקורס הזה. תודה מרי. ואנחנו עוברים היום ללמוד נושא חדש. אנחנו נלמד את מבני הפקודות בשפת אסמבלי, ונכיר לעומק את פקודת מוב, שהיא הפקודה שכבר ראינו אותה והשתמשנו בה, אבל נכיר בדיוק את כל החוקים שלה, איך היא בנויה ומה אפשר לעשות איתה, וכמובן נראה הרבה דוגמאות בדרך. אז יאללה, מתחילים. באופן מאוד כללי, בשפת סף, שפת אסמבלי, הוראה, ‫פקודה בנויה בצורה הזאת. יש לנו את ה שלה, ואחריו יכול להיות אופרנד אחד או שני אופרנדים. ‫כשהסימנים של סוגריים זה אופציה, ‫סוגריים מרובעים כאלה. ‫יכול להיות, יכול להיות בכלל לא. ‫יכול להיות פקודה מסוימת בכלל ללא אופרנדים, יש מעט פקודות כאלה. ‫רוב הפקודות הן עם שני אופרנדים, וגם מעט פקודות עם אופרנד אחד. ‫אז, ותמיד, תמיד, תמיד, ‫בכל הפקודות של שני אופרנדים. הראשון, השמאלי, משמש כאופרנד היעד, עליו מתבצעת התוצאה, הפעולה ובו מאוכסנת התוצאה, והשני משמש כמקור. ראינו את זה למשל בפקודת מוב, מעבירים מהאופרנד הימני לאופרנד השמאלי. ראינו את זה גם בחיבור ובחיסור, ואתם תראו את זה בהמשך, וזה כלל שעליכם תמיד לזכור אותו. אופרנד, כאמור, זה ה... הישות שעליו מתבצעת הפעולה, יכול להיות אחד מארבעה סוגים. יכול להיות מספר קבוע, מספר, ממש מספר, יכול להיות רגיסטר, או אוגר כלשהו, יכול להיות כתובת בזיכרון, בתוך ה-data segment כמובן, ויכול להיות גם משתנה. ההבדל בין שלוש וארבע זה שכתובת זה ממש מספר של כתובת. כתובת מספר 79AB, בעוד שמשתנה זה שם של משתנה מסוים. Age, name ו וכולו. אנחנו תכף נראה את כל הדברים האלה. אנחנו משתנים, נלמד יותר בהמשך, אבל תבינו תכף את ההבדל ביניהם. בואו נתחיל עם הפקודה מוב. הפקודה מוב היא פקודה להעתקת נתונים. הנתון באופרנד 2 עובר לנתון באופרנד 1. צד ימין זה אופרנד המקור, בצד שמאל זה אופרנד היעד. ‫אין שינוי באופרנד 2. ‫כלומר, מי שמשתנה זה רק אופרנד 1, שהוא אופרנד היעד. ‫הפקודה הזאת אינה משפיעה ‫על רגיסטר הדגלים. ‫הדגלים נשארים בדיוק כפי שהיו קודם. ‫בואו נראה כמה דוגמאות ‫פשוטות לפקודות. ‫למשל, מובה x 22. ‫כשאתם כותבים את זה באדיטור, ‫בנודפד פלס פלס, ‫אתם מתכוונים שהמספר 22 עשרוני, דצימלי, יועבר לתוך ה-x. כלומר, אם ערך על כל ה-16 ביטים, וערכו יהיה למעשה בדיוק מה שכתוב כאן למטה. כי גם זה, הדבר הזה, הוא 22, אבל בבינארי. זה 2, זה 4, זה 16, ביחד זה 22 וזה בבינארי. ושימו לב שבפקודה הזאת, זו פקודה חוקית לגמרי, אפשר להעביר לתוך ה-X מספר בינארי עם ה-C עומד B. ‫אפשר לכתוב אותו ככה, אפשר לכתוב אותו עם 16 ביטים, זה בסדר. ‫והפקודה הזאת יוצרת בדיוק את התוצאה. ‫לתוך X מעבירים את המספר 16 אקסה. ‫16 אקסה זה 22, ‫וזה גם בדיוק הצירוף הזה. ‫זה ה-6 וזה ה-1. ‫כלומר, ניתן להעביר מספר, ‫מספר יכול להיות עשרוני, ‫הקסא דצימלי ובינארי. ‫עוד שתי דוגמאות, ‫לתוך BX אנחנו רוצים להעביר ‫מספר גדול יותר, A, B, C, D, אקסה. וזה בדיוק אותה עוד או צירוף של ביטים שלמטה. תעשו את הבדיקה ותראו, זה שתי אלה פקודות חוקיות, והן זהות מבחינת התוצאה שלהן. וכאן יש עוד שלוש פקודות שיוצרות דברים שונים, אם כי המספרים שהם יעבירו הם לחלוטין זהים. הפקודה הראשונה לוקחת ‫את המספר 22, ‫שמה אותו בתוך AL, מעבירה אותו לתוך AL. הפקודה השנייה לוקחת בדיוק את אותו מספר שהוא הפעם כתוב בהקסה, 16 אקסה. ‫מעבירה אותו ל ah ‫והמספר, הפעולה הבאה לוקחת את BL אל ומעבירה לתוכו את הערך 00:01, 0:1, 1:0, ‫שהוא כאמור 22:20 או 16 באקסה. ‫אז אם תזכו לרגע בתרגיל הרגיסטרים ‫שעשינו לפני שיעורים, ‫לפני שני שיעורים, ‫מה ערכו של AX ‫אחרי שנעשה את שתי הפקודות האלה? ‫אז בואו נראה. ‫אני סתם רושם את זה פה בתור תזכורת. זה יהיה AX יהיה שווה ל-1616 בהקסה. ה-16 הזה נובע מהפקודה הזאת, וה-16 הזה נובע מהפקודה הזאת. בסדר? נמשיך. איך משתמשים בפקודות מוב? יש לנו דבר שנקרא שיטות מיעון, תכף נלמד עליו, אבל יש לנו כאן חמש אפשרויות בסך הכל. אפשר להעביר מרגיסטר לרגיסטר, אפשר להעביר ערך... של קבוע לתוך רגיסטר, אפשר להעביר מזיכרון, ‫מהדאטה סגמנט לרגיסטר, אפשר לעשות פעולה הפוכה מרגיסטר לזיכרון, ואפשר להעביר מקבוע שוב לזיכרון. הלאה. ‫למד על מה שנקרא שיטות מיעון, Addressing Modes. זה מתקשר לשקף הקודם, תכף תראו איך. ‫יש לנו שיטת מיעון שנקראת אימידיאט מוד. ‫אופרנד המקור הוא מספר, ‫לכן זה אימידיאט. ‫דוגמאות, כמו שראינו קודם, ‫מוב אל לתוך, eh, סליחה, מוב את 10 אקסה לתוך אל, ‫או מוב את המספר F, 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 אקסה לתוך CX. ‫האקסה הזה צריך להיות אקסה קטן. ‫מיעון אוגר, רגיסטר מוד, ‫שני האופרנדים הוא רגיסטר אדרסינג, ‫שני האופרנדים הם אוגרים. כמו בדוגמאות שכבר ראינו, ‫מוב את AH לתוך AL, או את BX לתוך DX. עד פה זה פשוט. ‫דבר הבא קצת יותר מורכב. יש לנו כאן מיעון ישיר, Direct Addressing mode באנגלית. הדבר הזה הוא כאשר קורה כאשר אחד האופרנדים מכיל כתובת של תא בזיכרון שבתוכו נמצא הנתון, עליו תתבצע הפעולה. קצת מורכב, אבל בואו נראה מה זה אומר, מה הדוגמה? נתון לנו משתנה A. אנחנו לא יודעים מה זה משתנה, אבל זה מאוד דומה למשתנים בשפה העילית, חוץ מהעובדה שמשתנה הוא במקום ברור בזיכרון. הוא נמצא בזיכרון וגודלו 16 words. נתון שהמשתנה, אנחנו לצורך הדוגמה אומרים, שהוא נמצא בדאטה סגמנט בכתובת 1, 2, 3, 4 אקסה. מכאן אנחנו יודעים, ידוע, שהוא נמצא... על שני בתים, כי הוא תופס שני בתים, בית אחד ובית שני. 1, 2, 3, 4 אקסה ו 5 אקסה זה ביחד וורד. כבר עברנו על זה וראינו את זה, אני פשוט מזכיר לכם שזה ככה. היא מתבצעת הפקודה? יש לנו שתי אפשרויות. ‫האפשרות הראשונה היא ממש לכתוב בצורה ברורה. קחו את ה-data segment, נקודתיים, ‫סוגריים מרובעות, 4 אקסה לתוך ה-X. מה שיעשה המעבד, הוא ילך לשתי הכתובות, ש... שני הבתים שמתחילות ב -1, 2, 3, 4. ילך לכתובת 1, 2, 3, 4 אקסה, וילך לכתובת 1, 2, 3, 5 אקסה, ויעתיק אותם ל-AX. תזכרו, כשלמדנו בבני הזיכרון, ראינו בדיוק דברים כאלה. אפשרות אחרת, קח את המשתנה A, שכאמור נמצא בזיכרון ל-AX. אותו דבר. מה נראה לכם יותר נוח ולמה? ברור שהדבר הזה הרבה יותר נוח, אנחנו לא יודעים איך להשתמש בו, אבל, אבל נראה את זה עוד מעט. יש כאן ציור קטן מתוך ספר הסמלי של האוניברסיטה הפתוחה שמסביר את זה. אם זה הזיכרון שלנו, כתובות 1, 2, 3, 4X, ו 1, 2, 3, 5X, מותקות לתוך ה-X. בסדר? שימו לב, שימוש בכתובת. אפשרי, חוקי, אבל פחות יעיל, כי אנחנו לא יודעים איפה כל משתנה נמצא, ולכן, עדיף להשתמש במשתנים, כמו שיש בפקודה הזאת, אנחנו נראה את זה בהמשך, נלמד איך לעבוד במשתנים בצורה מסודרת. הלאה, ה-adrasing mode הבא, שזה שיטת המיון הבא, היא מיון עקיף בעזרת אוגר. זה קצת יותר מורכב, זה נקרא Register Indirect Addressing. כתובת המשתנה, כלומר, הנתון בזיכרון, נרשם בצורה עקיפה על ידי רגיסטר, וכאן החוקים של שפת האסמלים ‫מאפשרות לנו להשתמש באחד מארבעת הרגיסטרים שמסומנים כאן, BX, BP, SI או DI. אסור להשתמש בסיום רגיסטר אחר, ואם עושים את זה, אתם תקבלו טעות בשלב ה-TASM. דוגמה, קחו את מה שכתוב כאן בסוגריים, הביטוי הזה, ‫ותעבירו אותו ל-AL. ‫אז בואו נסתכל על זה. ‫מה יעבור קודם כל? איזה גודל? ‫בואו שיעבור בית, ‫כי הדבר הזה הוא בית, AL הוא בית אחד. ‫המשמעות, להעתיק לתוך AL ‫את הנתון המאוחסן בכתובת ‫שאליה מצביע האוגר BX. ‫עכשיו, נניח שכאן רשום הערך 100 אקסא. ‫המעבד ילך לזיכרון, ‫לכתובת 100 אקסא, ‫ישלוף משם את הנתון ‫שכתוב בתוך כתובת 100 אקסא ‫ויעביר אותה ל-AL. ‫בואו נראה את זה בציור שיש כאן. ‫המעבד ילך לתחילת הדאטה סגמנט. ‫זוכרים? כל דבר, כל כתובת הייתה סגמנט. ‫נקודתיים, אופסט. ‫כאן רואים את זה מאוד מאוד יפה. ‫זה הסגמנט, זה הכתובת של הדאטה סגמנט. ‫הוא תמיד מצביע לתחילת הדאטה סגמנט, זה רגיסטר. ‫יש דאטה סגמנט רגיסטר. הוא מצווה לתחילת הדאטה סגמנט, והאופסט במקרה הזה הוא הערך שנמצא ב-BX. אם BX הוא 100 אקסה, אז הוא ייקח עכשיו, יחבר את שני המספרים האלה, יגיע לכתובת מסוימת בזיכרון, ואת מה שיש בכתובת הזאת יעביר לתוך AL. מקווה שזה ברור. פעולה מאוד מאוד שימושית. ‫בואו נעבור עכשיו על חוקי השפה. ‫החוקים האלה יודגמו ‫בשקפים הבאים על פקודת מעוב, ‫אבל הם תקפים לכל הפקודות בשפה. ‫יש שישה חוקים כאלה. ‫החוק הראשון חייבת להיות התאמה בגודל האופרנדים. ‫אי אפשר להעביר מאופרנד ‫בגודל 8 ב' ל-16 ב', ‫או ההפך, תמיד בין 8 ב' ל-8 ב', ‫או בין 16 ב' ל-16 ב'. ‫כלומר, חייבים להיות זהים ‫בשני הצדדים. ועוד דבר שאי אפשר להכניס לתוך בית מספר שגדול מ-255, וכמובן לתוך וורד אי אפשר להכניס משהו שגדול ממה ש-16 ביט מכין. אז הצדדים האלה כאן, כל הפעולות האלה הן חוקיות. לתוך ה-L מעבירים את המספר המקסימלי שאפשר, לתוך ה-AX מעבירים כאן את המספר המקסימלי שאפשר, מ-BX, שזה רגיסטר של 16 ביט ל-AX, 16 ביט, מ-BL רגיסטר של 8 ביט לתוך רגיסטר AL שהוא 8 ביט. ‫כל אלה לא חוקיים. ‫למה הראשון לא חוקי? ‫כי ב-AL לא נכנס המספר 256. ‫הוא כבר חורג לביט התשיעי, ‫ולכן פקודה כזאת, ‫ה-TASM, האסמבלר, ‫לא ייתן לכם לבצע אותה ‫ולהגיד שיש שגיאה. ‫כשאתם עושים TASM, ‫תקבלו דעת שגיאה ‫עם מספר השורה שזה, שבה זה מופיע, ‫תנסו את זה ותראו. ‫כנ"ל פה, אנחנו רוצים להעביר כאן ‫לתוך רגיסטר של 16 ביטים. מספר, שכולל 17 ביטים. לא חוקי, האסמבלר יצעק עליכם. וגם פה לא חוקי, למה? כי לוקחים רגיסטר של 8 ביטים ומעבירים אותו לתוך רגיסטר של 16 ביטים. לא חוקי, אי אפשר לעשות. בואו נעבור לחוק השני. ‫החוק השני מדבר על פנייה לזיכרון באמצעות האוגרים BX, SI ו-DI בלבד. אסור להשתמש ב-SI ו-DI. ‫בו זמנית. אז החוק הזה, ‫כשאתם תרצו ללכת לזיכרון, ‫למשל, כאן עם הרגיסטר הזה, ‫אי אפשר לגשת לזיכרון עם AX. ‫אתם כבר יודעים שגישה עם סוגריים מרובעות, ‫העתקה של נתון עם סוגריים מרובעות, ‫זה אומר, לך לזיכרון, ‫שזה מצביע, ‫דיברנו על זה באחד השקפים הקודמים. ‫אז זה לא חוקי, ‫וכנ"ל גם זה לא חוקי. ו... ‫וגם אלה לא חוקיים, בדיוק מאותה סיבה ‫שאסור להשתמש ב-SI ו-DI. ‫פה משתמשים ב-SI ו-DI ביחד, ‫גם פה זה לא חוקי. ‫זה למשל כן חוקי. ‫מה זה יעשה? זה ייקח את הערך שנמצא ב-BX, ‫יוסיף לו את הערך שנמצא ב-DI, ‫יחבר את שנייהם לכתובת הראשונה של הדאטה סגמנט, ‫ימצא את הכתובת, ולתוך הכתובת הזאת יעתיק בית אחד בדיוק מה שנמצא ב ah ‫נקודה קצת מורכבת, יש לה משמעות ‫בהמשך שנעבוד עם מערכים, עם לולאות, נלמד את זה. ‫זה היה החוק השני. ‫הלאה. החוק השלישי, ‫התאמה בין הזיכרון לאוגרים. ‫כשרוצים לפעול על תא אחד בזיכרון, ‫יש להשתמש באוגר בגודל של בית, ‫למשל, DL. ‫כשרוצים לפעול על שני תאים בזיכרון, ‫יש להשתמש בגודל של מילה. ‫אני חושב שזה מאוד ברור, ‫הדוגמאות כאן הן ברורות, ‫אבל זה מעביר בין רגיסטרים לזיכרון. ‫אז למשל, כאן מעבירים בית אחד ‫לכתובת אחת בזיכרון. ‫כאן מעתיקים בית אחד ‫מזיכרון לתוך AL. ‫וכאן מעתיקים וורד שני בתים מ ax לתוך הזיכרון, ‫כלומר, מה שיעבור, ‫כאן מעתיקים מ-AX לזיכרון, ‫מה שיעבור זה לכתובות 1000 ו-1001. וכנל כאן רק פעולה הפוכה. אז שוב, חשוב להתאים את זה. החוק הרביעי, אסור לבצע פעולות ‫והם שני האופרנטים הן, ‫הן כתובות בזיכרון. כלומר, אסור לעשות תעתיק כרגע מכתובת 2000 ‫בתוך כתובת 1000. לכאורה זה נראה טריוויאלי ואפשרי, אבל למה אי אפשר? זוכרים את הארכיטקטורת פונוימן עם הבאסים, יש לנו addressbuzz, data-buzz, האדרס בס תמיד יש לנו, הדאטה, האדרס בס הוא יחיד, אנחנו לא יכולים לשים שני אדרס בס באותה פקודה. לכן זה לא אפשרי ולא חוקי, אי אפשר לעשות פעולה כזאת. מה, איך פותרים את זה? איך אפשר לפתור דבר כזה ולעשות אם אנחנו בכל זאת רוצים לקחת תא בזיכרון ולהעביר לתוך תא אחר? נכון, אני מניח שחלקכם אומרים עכשיו, תעבירו דרך רגיסטר. קחו את 2000, תעבירו לרגיסטר, קחו את הרגיסטר, תעבירו ל-1000. ‫שתי פקודות. זו הדרך היחידה שאפשר להעביר מתא בזיכרון לתא בזיכרון. החוק החמישי מדבר על זה שאסור ליצור עמימות בזיכרון. יש כאן פקודה שלכאורה נראית תקינה. מוב את המספר 5 לתוך כתובת 1000 בזיכרון. אבל פה המעבד נתקל בבעיה. הוא אומר, אני לא בדיוק מבין מה זה החמש הזה. אילו היית אומר לי רגיסטר, והיית שם פה AL, הייתי מעביר בית אחד. היית שם AX, הייתי מעביר שני בתים. אבל חמש, מה הוא? ‫הוא בית? הוא וורד? אני, המעבד לא יודע. תגיד לי במפורש, האם אתה רוצה להעביר לתוך תא אחד או לתוך שני תאים? ככה. תגיד לי בצורה ברורה, אדון מתכנת, ואז המתכנת יכול להתמודד עם זה על ידי סימון הפקודה בצורה מאוד ברורה. זה נעשה בעזרת התוספת של... בית PTR או ווט PTR. הפקודה הזאת אומרת, קח את המספר 5 ותעביר אותו לבית 1 בזיכרון, והפקודה הזאת אומרת, קח את המספר 5 ותעביר אותו לתוך וורד בזיכרון. הלאה. החוק השישי, החוק השישי אומר ככה, אסור לנו להכניס קבועים לאוגרי הסיגמנט. כלומר, אסור לנו כמתכנתים לשנות את הקוד סגמנט, את הדאטה סגמנט, ‫את האקסטרה סגמנט וכולו. ‫כלומר, אלה פקודות שאסור שיקרו. ‫אנחנו, אסור לנו להשפיע על זה, ‫כי אם תעשו את זה, ‫אתם תשנו את הקוד סגמנט, ‫שנו את התוכנית, ‫אתם עלולים להתקל בבעיות מאוד מאוד קשות. ‫זה קורה לכולנו, ‫הטעויות כאלה, אסור לעשות את זה. ‫מה הפתרון? ‫המעבד עושה את זה בתחילת התוכנית, ‫הוא לוקח את שתי הפקודות האלה ‫ולמעשה מהתחלת את הסגמנט ‫באיזשהו ערך שהוא מקצה לו, ‫ומאותו רגע עד הייתה סגמנט שלנו קבוע, ‫ואסור לנו לשנות אותו. סיכום, צירופי אופרנדים אפשריים. ‫דיברנו על זה שאפשר להעביר ‫מאוגר לזיכרון, ‫אפשר להעביר מזיכרון לאוגר. ‫יש כאן דוגמה לכל אחד, ‫ראינו כאן הרבה דוגמאות בדרך. ‫זה מאוד דומה לטבלה הראשונה שראינו. ‫אפשר להעביר בין רגיסטר לרגיסטר, ‫אפשר להעביר קבוע לתוך רגיסטר ‫או קבוע לתוך תא בזיכרון. כמובן שאי אפשר להעביר, בואו נראה כאן כמה שגיאות אפשריות. אי אפשר לעשות את הפעולות האלה. יש כאן דוגמאות לשגיאות, בואו נתייחס אליהן. אי אפשר לעשות BX לתוך AL, למה? כי זה 16 ביט וזה 8 ביט, אי אפשר. אי אפשר להעתיק מספר ‫לתוך הדאטה סגמנט. ‫אסור לשנות את הדאטה סגמנט. אסור בשום פנים ואופן. אי אפשר להעתיק מזיכרון לזיכרון, ראינו צריך פעולת ביניים, להעביר אותו לתוך רגיסטר, וראינו שזה... ‫אפשרי בעזרת פעולת ביניים כזאת. ‫זה צריך להיות פה אוגר, טעות. ‫גישה לזיכרון באמצעות אוגר לא מתאים. ‫אי אפשר לגשת עם AX לזיכרון. ‫תזכרו שיש לנו רק כמה רגיסטרים ‫שאפשר לגשת איתם לזיכרון. ‫העמימות הזאת נפתרת בעזרת PTR, ‫וניסיון להעתיק מרגיסטר לקבוע ‫הוא כמובן לא חופי, כי, ‫כי זה סתם מספר ואין לו איזשהו מקום בזיכרון שאפשר להעתיק לתוכו. אז אלה טעויות נפוצות של הרבה מתכנתים מתחילים. אני בטוח שתתקלו בחלק מזה. תמיד אפשר להיזכר במצגת הזאת ולפעול בהתאם. לסיכום, החלק הראשון של השיעור הזה, למדנו להכיר את מבנה הפקודות בשפת אסמבלי. למדנו שתמיד צריך להיות פקודה עם אופרנד אחד או שניים או בכלל לא. עשינו את כל הדוגמאות על פקודת מוב, פקודת העתקה. למדנו את החוקים של פקודת... מוב, שהם כמובן תקפים לכל השפה, כמו שאמרנו, שש חוקים, שישה חוקים. למדנו את שיטות המיעון השונות, איך ניגשים לרגיסטר, איך ניגשים לזיכרון, איך ניגשים למיעון עקיף לזיכרון, ולמדנו את חוקי השפה עם הדגש על פקודת מוב. תודה רבה, יש לנו הפסקה, ניפגש אחרי ההפסקה. ‫שלום, אנחנו בחלק השני ‫של השיעור שלנו. ‫השיעור הזה מתמקד מאוד ‫בפקודת מוב, ‫על כל החוקים שלה, ‫על כל שיטות המיון שלה. ‫במחצית הראשונה של השיעור ‫למדנו בדיוק על הפקודה ‫ועל ששת החוקים שלה. ‫למדנו על שיטות מיון, ‫ראינו מה מותר ומה אסור לעשות ‫ואיך הפקודות נראות, ‫איך המידע עובר מצד לצד. ‫ועכשיו, מה שאני רוצה לעשות ‫זה משהו קצת יותר קליל. ‫אני רוצה לקחת איזשהו חידון. ‫הקרדיט פה הוא לספר של תוכנית גבהים, ‫והחידון הזה למעשה מאפשר לנו ‫לתרגל לכם את כל השגיאות האפשריות, ‫ובואו נראה ממש את הדבר הראשון, ‫יהיו לנו כאן כמה וכמה שאלות כאלה. ‫האם הפקודה הזאת, מוב, ‫את Fsb-hexa לתוך ה-X, ‫היא חוקית או לא. ‫כלומר, האם, כשאנחנו מדברים חוקים, ‫האם מותר לעשות אותה באסמבלי? ‫וזה אומר עוד דבר, ‫שכשתבצעו TASM על קוד כזה, ‫האם הטורבו-אסמבלר ייתן לכם ‫הודעת שגיאה ‫או שימיר אותה לקוד מכונה? ‫זה המשמעות של חוקי או לא חוקי? ‫כי אם זה חוקי, זה רץ הלאה ‫ועובר למטורגן בפקודת מכונה. ‫אם זה לא חוקי, ‫אתם תקבלו הודעת שגיאה בטורבו אסמבלר, ‫שבא יגיד לכם באיזו שורה ‫נמצאת השגיאה, ‫ויתן לכם גם איזושהי אה, אה, הנחיה מה לעשות ומה לתקן. ‫אז מה אתם אומרים, ‫חוקי או לא חוקי? ‫אז ברור לגמרי שזה חוקי, ‫אנחנו מעבירים מספר כלשהו ‫לתוך אה, ערך AX. למרות שלכאורה המספר הזה נראה שהוא מספר קטן רק b, אבל ה-x, מה יהיה כל אחר הפקודה הזאת? הוא יהיה 0, 0, 0, b. זה יהיה הערך של ה-x לאחר הפקודה הזאת, וזה לחלוטין חוקי. הלאה. האם זה חוקי? מה אתם אומרים? אז בואו נראה מי מנחש נכון. לא חוקי. ולמה זה לא חוקי? הרי שוב, יש לנו פה מספר, רגיסטר, אז ברור שזה לא חוקי, כי אנחנו לא יכולים לקחת ערך כלשהו של רגיסטר, או סליחה, רגיסטר, ולהעביר אותו למספר. אין, למספר הזה אין מקום בזיכרון. כדי להעביר משהו למשהו, ‫זה צריך להיות אופרנד חוקי, שהוא רגיסטר או כתובת בזיכרון, ואופרנד יעד של מספר אינו חוקי. ‫לכן אי אפשר לעשות את זה. ‫בואו נעבור לשאלה השלישית. ‫מה אתם אומרים? ‫כאן יש לנו פעולה ‫שאמורה לקחת את המספר 10 הקסה ‫ולהעביר אותה ל... ‫נכון? למקום בזיכרון, ‫שהערך שנמצא בתוך ה-AX מצביע עליו. דיברנו על זה. לא חוקי. למה זה לא חוקי? בואו נראה. כי לא ניתן לגשת לזיכרון עם רגיסטרי X. אתם זוכרים את זה? יש לנו רק רשימה מסוימת של BX ו-DX, ‫אסור לנו לגשת עם AX לזיכרון. ‫תיזכרו בזה, תלכו אחורה בסרטון ותראו שזה לא חוקי. וגם הטורבו-אסמבלר יגיד לכם את זה. הדוגמה הבאה, לוקחים את... ‫כתובת בזיכרון ש-BX מצביע עליה, ‫ומעבירים אותו לתוך ה-X. ‫כלומר, לוקחים שתי כתובות מהזיכרון, ‫כי רגיסטר ה-X הוא בגודל וורד. ‫חוקי או לא חוקי? מה אתם אומרים? ‫חוקי. אפשר לגשת לזיכרון בעזרת BX. ‫מה תעשה הפקודה הזאת? ‫תיקח את הערך שיש ב-BX, תפנה... ‫לדאטה סגמנט ועוד ב-X, ‫תלך לזיכרון, תוציא ממנו שני בתים ותעביר אותם לתוך AX. ‫יש לנו ציור על זה ממש בחצי הראשון של השיעור. ‫הלאה, האם זה חוקי או לא חוקי? ‫נזכיר לכם שכבר ראינו את זה ‫כמה פעמים, ‫וכן, זה לא חוקי, אתם צודקים. ‫זה לא חוקי כי... אי אפשר להעביר ישירות מזיכרון לזיכרון. איך אפשר לעשות את זה? כמובן, דרך רגיסטר אפשר לעשות ‫מוב לתוך AX, את BX ומוב. תראו, למעשה הפעולה הזאת לא משנה כלום, היא, היא תשאיר את BX באותו ערך, אבל זו פעולה חוקית. שתי אלה הן חוקיות, זה לא חוקי. ‫לכן אי אפשר לעשות את זה. ‫הלאה. מוב את SI לתוך CX. איקס. ‫מה אומרים? ‫כן, זו פעולה חוקית ופשוטה. ‫שניהם הם רגיסטרים בגודל של 16 ביט, ‫וזה לגמרי מותר וחוקי לעשות. ‫דוגמה מספר 7. ‫דוגמה זאת מתייחסת ‫להעברה של נתון מהזיכרון. לתוך CX. CX הוא רגיסטר בגודל של וורד, נכון? ולכן צריך להעביר שני בתים שהרגיסטר SI מצביע על הראשון שבהם. חוקי או לא חוקי? חוקי. עם רגיסטר SI ניתן לגשת לזיכרון. סעיף 8. האם זה חוקי? ‫קצת דומה למה שראינו קודם, לוקחים את מה שיש בתוך רגיסטר SI, אבל פה זו פעולה הפוכה, כותבים אותה לזיכרון, למקום ש-CX מצביע אליו. ‫לכאורה לוקחים וורד, מעבירים שני בתים לזיכרון. אז זה לא חוקי. למה זה לא חוקי? תחשבו רגע. זה לא חוקי כי בעזרת רגיסטר CX לא ניתן לגשת לזיכרון. ראינו את זה גם, הסברנו את זה. תתבלבלו פעם אחת, תחטפו מהסמבלי רעודה השגיאה, ‫תזכרו את זה לפעם הבאה. האם זה חוקי? פעולה קצת יותר מורכבת. פעולה שלוקחת את הרגיסטר CX של ‫שערכו 16 ביטים, ומעבירה אותו לתוך שני תאים בזיכרון, שכתובתם ההתחלתית היא הסכום של BX ו-SI. אז האם זה חוקי? כן או לא. מה אתם אומרים? בואו נראה, חוקי. זה חוקי כי אפשר לגשת לזיכרון עם BX ואיזושהי תוספת של SI. שוב, כשנדבר על מערכים ונדבר על לולאות, נשתמש בדבר הזה. אנחנו נשים את BX בתור נקודת התחלה של מערך ונרוץ עם SI על האינדקסים שלו ונתקדם. זה, אבל נגיע לזה, לא לדאוג עכשיו, וכרגע רק לדעת שזה מבנה חוקי של פקודה. ‫הדבר הזה, זו פעולה הפוכה, ‫שלוקחת משהו בזיכרון, שני בתים, אמורה לקחת שני בתים בזיכרון, ‫ולהעביר אותם לתוך ה-X. ‫האם מותר לעשות או אסור לעשות? ‫אסור. ‫תחשבו למה? ‫לא ניתן להוסיף את Dx ‫כהסט יחסית ל-Bx. ‫כלומר, אם Bx ניתן לגשת לזיכרון, ‫אבל אי אפשר להוסיף לו את Dx. זוכרים מה ניתן להוסיף? אפשר להוסיף את DI ואת SI. יש כאן עוד דוגמה, עוד יותר מורכבת. לוקחים כאן רגיסטר של 16 ביטים, DX, ומעתיקים אותו לזיכרון לתוך שני תאים, כי זה 16 ביטים, וכאן צריך להעתיק לתוך שני תאים בזיכרון, שהכתובת התחלתית של התאים האלה אמורה להיות הסכום של שלושת המספרים, BX ועוד DI ועוד 2. האם זו פקודה חוקית? כן או לא. ‫מה אתם אומרים? חוקי, נראה מורכב, ‫אבל זו פקודה שאפשרית לעשות. ‫קודם כול, BX ניתן לגשת איתו לזיכרון, ‫DI זה איזושהי תוספת של רגיסטר שאפשר, ‫ואפשר להוסיף כאן עוד כל מספר שהוא שרוצים. ‫זה אפשרי לגמרי. ‫כלומר, המעבד יחשב את הסכום ‫של שלושת המספרים שכתובים פה, ‫יגיע ל-DS, נקודותיים, הסכום הזה. משם, ולשם יכתוב את מה שכתוב ב-DX, ברגיסטר DX. האם זה חוקי? מאוד דומה. תסתכלו רגע על מה שעשינו קודם, זה דומה. האם זה חוקי? כן או לא. ‫לכאורה, ניתן לגשת לזיכרון עם BX. ניתן להוסיף לו לא תוספת של SI, ראינו את זה כבר. ניתן גם להוסיף תוספת של DI, אבל... ‫הפלא ופלא זה לא חוקי. למה? ‫וגם את זה הזכרנו, אם תזכרו, ‫במצגת הקודמת, ‫כי לא ניתן להשתמש בשניהם ביחד. ‫אפשר אחד מהם בתוספת של מספר קבוע, ‫אבל לא את שניהם ביחד. ‫אגב, כל ההגבלות האלה נובעות ממגבלות חומרה, ‫כשהמעבד פותח ותוכנן, ‫אינטל עשו את כל מה שאפשר ‫כדי להיות כמה שיותר גמישים עם החומרה. ‫תזכרו שמאחורי כל הדבר הזה יש חומרה. ‫שצריך לנהל אותה ולפתח אותה, ‫אבל מבחינתנו כמתכנתים ‫זו מגבלה נתונה, חייבים לקבל אותה, ‫אי אפשר לעקוף אותה, ‫אי אפשר, אי אפשר להשתמש בפקודה כזאת, ‫או צריך להשתמש בפקודה ‫שתיתן לנו את הדבר הזה בצורה אחרת. ‫אז אלה היו 12 דוגמאות ‫שבהחלט מאפשרות לתרגל את הדבר הזה. ‫מה שאני כרגע מבקש ומציע לכם ככה, ‫תרשמו, תפתחו תוכנית בשפת... ב, ‫בתוך הנודפד, ‫תיצרו קובץ מסוים, תרגיל שתיים, תרגיל שלוש, מה שבא לכם, ‫ותכתבו בתוכו, כמובן, קחו את בייס בתור התחלה, אני אומר את זה, זה מובן מאליו, ובתוך הקוד סגמנט שימו את כל ה-12 פקודות האלה שעברנו עליהן. ‫ממש תעתיקו אותן אחד לאחד, ‫תכתבו אותן ותריצו TSM. ‫כשתריצו את ISM, ‫אתם תקבלו רשימה ענקית של שגיאות. ‫ממש רשימה ענקית, ‫שזה יופי של תרגול, ‫כדי לראות מה ה-ISM מוציא כשיש שגיאה. ‫לא צריך להיבהל מזה. ‫צריך להסתכל מה כתוב שם, ‫מה הודעת השגיאה, ‫תמיד יופיע לכם בסוגריים ‫באיזו שורה זה, ‫ומה השגיאה, שלא תמיד תבינו, ‫אבל כשתסתכלו על הקוד ‫תדעו כבר פחות או יותר ‫למה הכוונה, ‫היא תמיד תיגע לאחד מהחוקים ‫שעליהם דיברנו במחצית הקודמת של השיעור כך שתמיד מבט על החוקים, תגלה לכם איפה השגיאה, תבינו מזה. ואז תתחילו לתקן, יש כאלה שאוהבים לתקן הכל ביחד, יש כאלה שאוהבים לתקן שגיאה, להריץ שוב TSM, לראות שזה מתוקן, כל אחד בסגנון שלו, כל אחד שיעשה מה שנוח לו. אחרי שתתקנו את כל השגיאות, יהיה לכם TSM נקי משגיאות, תריצו את ה-T-Lינק, תריצו את ה-TD, תיכנסו לתוכנית ותריצו. ותראו בכל ה-12 פקודות מה קורה לרגיסטרים השונים, איך הם משתנים בהתאם לכל פקודה ופקודה. אנחנו עוד לא יודעים איך בדיוק עושים את זה בזיכרון, אז קשה לכם כרגע לראות, למרות שכתבתי כאן, אבל כרגע תעזבו את זה באמת, אם זה קצת קשה לכם לראות מה קורה בזיכרון. וזהו, זה חשוב לי גם להגיד בסוף, שלא ניתן להריץ קוד באסמלי עד שיתוקנו כל השגיאות, מה שהאסמלי קורא ארורס, ומאוד חשוב גם לתקן את הוורנינגס, את, ה... את ההערות שהוא נותן. ‫ובזה למעשה מסתיים השיעור התשיעי שלנו. אנחנו נסכם, הכרנו את פקודת מוב ואת כל החוקים לשימוש בה. ראינו שזו פקודה חשובה, וחשוב להבין שהפקודות האחרות בשפה כתובות בצורה אדומה. ואני רוצה כרגע להודות לכם, אנחנו ניפגש בשיעור הבא, להתראות.